אתה מוכן, תכנס. למה שמים לך מיניה? בסדר? בסדר? יש שאלה, אפשר לשאול? רואה אני רואה את המצלמה שלך, כן. איך? מצגת 5-2, לא משנה נגד מי, כל אחת יודעת לשחק, זה הבדלים קטנים במצבי עכשיו, אבל אני באמת עושה את כל הדברים בשביל לחזור הכי טוב שאני יכולה, לשחק הכי טוב שאני יכולה, ואני מנסה לעבוד קשה ולעשות את המקסימום כל הזמן. אבל בכל זאת, מה קרה במחקה? אתה יודע, זה משחק טניס, לא התחלתי כל כך טוב, הייתי קצת יותר מדי דיפנסיבית, הייתי רחוקה מהקו. חלק מהמשחק, לא רק עשית הראשון, גם חלק מהעשית השלישי. אבל זה דברים שקורים לי לאחרונה. אני שיחקתי ככה כבר כמה שנים, בשנה וחצי האחרונות, משהו כזה. וזה לא משהו שביום אחד נעלם. זה לוקח זמן, גם לפעמים הגוף רוצה, אבל זה לא בדיוק קורה. זה לא דברים שקורים בין לילה. אני אמשיך לעשות את הדברים, להתאמן טוב, לעבוד קשה וליהנות על המגרש. את האמת היום נהניתי. גם למרות שכמעט הפסדתי, באמת שנהניתי, וזו הייתה בשביל חוויה. ואני שמחה שאיכשהו הצלחתי לנצח כאן. עמוס, רציתי לשאול אותך, איך אתה רואה את מחר? איך אני רואה את מחר? כפי שראיתם, קיבלנו החלטה לא לנצח שחר ויוליה בזוגות, בגלל שאנחנו רוצים מאוד לנצח מחר. אני חושב שיש לנו סיכויים, אני בטוח שהבנות יסחקו מחר יותר טוב מהיום ואני שמח שהייתה לנו את האפשרות לתת להם לנוח קצת ולסיים יותר מוקדם אחרי היום הקשה הזה שהתחיל, אתה יודע, זה מאוד קשה, הימים האלו שאתה לא יודע מתי תשחק בדיוק, כן תשחק, לא תשחק, זה מתחיל קצת קשה, לפעמים מתחילים לאט ואנחנו נבוא מחר רעבים ואנחנו נעשה הכל כדי לנצח. יש הכנות מיוחדות שעושים לקראת רומניה, לקראת שחקניות ספציפיות? אתה יודע, הכל קורה פה כל כך מהר שאין לך כל זמן להתכונן. אתה יודע, אל תסלח שהתחממנו היום 20 דקות, שחר הגיע מתאילנד עד יום שני אחרי הצהריים. אני אומר לך, בכל הקריירה שלי לא היה לי משחק שככה הכל קרה כל כך מהר, 10 דקות בנו משחק למשחק, הכל צ'יק צ'אק, לרוץ, לשנות את הנומיניישן, לא הספקתי לאכול. זה אנחנו עוד לא, קודם כל הרגע סיימנו עם טורקיה, אנחנו נחשוב, יש לנו, אנחנו חושבים על רומניה, מעניין מאוד, לא ברור מי הם ישימו בנומיניישן, אנחנו יודעים שקריסטיה תשחק, לא ברור אם היא תשחק, או תשחק מישהי אחרת, היום שיחקה הרכב שלהם נחלש, ואנחנו מחר אנחנו נקום בבוקר ונדע בערך שעה לפני המשחק, אנחנו נדע מי הנומיניישן שלהם, ולפי זה אנחנו נתארגן. משהו די ברור זה שקריסטיה תשחק. יוליה, איך את מסתכלת את המשחק שלך, שדנקן היה ככה בקשקס? א', אני ממש שמחה שניצחתי. התחלתי כשנה הזאת לא עם הרבה ניצחונות, אז זה היה מאוד מרגש. גם שזה קורה פה בפט קאפ, וזה המשחק הראשון של השבוע, סוף שבוע הזה. אני אשקר אם אגיד שלא הייתי לחוצה. אבל כן, אני שמחה שזה נגמר, וששחר כמובן הצליחה לנצח, וכן צריך לקחת את הזה. וזה עדיין לא מתכון למחר. שחר, תקופה האחרונה בכלל, כידוע לכולנו, את במצב לא היה מבחינת ניצחונות, מבחינת טניס, בטוח שגם הרבה ביקורת מתקשורת והרבה דברים כאלה מעבר איפשהו חודרים. רציתי לשאול עכשיו, כשאת חושבת על טניס, מה זה בשבילך טניס עכשיו, במצב הזה שאת נמצאת בו היום? שאת צריכה לחשוב ולהגיד מה זה טניס. זה הדבר שאני אוהבת לעשות, בגלל זה אני עושה. בגלל שאין לי הרבה ניצחונות ואני לא במצב כמו שאומרת, איי, אם אפשר להגדיר את זה, בתקופה ארוכה, אז אם לא הרצון והאהבה שלי והתשוקה שלי למשחק, אז לא הייתי פה. ולא הייתי מנסה ונלחמת על המגרש עד הנקודה האחרונה בכל משחק, לא משנה מה התוצאה. ועובדת קשה באימונים מהכדור הראשון עד האחרון. אני באמת אוהבת את מה שאני עושה ובגלל זה אני נמצאת פה. כן, לרה וקרן. הופתעתם מהטורקיות?
הופתענו שואלינו בכלל. באתי את התשובה שאני רציתי לענות. אני הופתעתי. אנחנו גם, דרך אגב. זה היה מאוד מהיר, כמו שאמוס אמר, המעבר הזה. האמת שאני וקרן סתם אמרנו, בוא נלך להקות, כאילו, לא שיחקנו היום כל היום, אמרנו, נקה. ואז שם תחילו מול הריבועים. יוליה באה ואומרת לנו, הולכת להתלבשו, אתם רוצים למשחק. כשהם כבר התלבשו למשחק, כאילו, ויליה עושה לי שנייה לפני זה במלתחות, כן, אני משחרור עולות. אז זה היה קצת מפתיע. תקופה ראשונה של נשים, זה להיכנס לפני גם להילחץ, וכולנו היסטריה, יש לך את זה, יש לך את זה, לא מתאים, כן מתאים. בסוף באנו קצת ככה בשוק למשחק, לא מחוממות, לא זה. בסדר, שיחקנו. זה היה... פחות או יותר, יותר פחות, אבל... אבל הייתה שיוליה ושחר נחו. כן. כבר שיחקתם, אבל זה לא פעם ראשונה שאתם משחקות וריאציה גם לא ביחד. כן, אבל אתה יודע, הכל קרה כל כך מהר, כמו שאמרו, אז כאילו... אנחנו ממש בשנייה האחרונה. זה היה ממש בשנייה האחרונה, גם היה היום, כמו שאתם יודעים, ירד מלא גשם היום. אפשר באמת לשמוע חוויות, מה עבר לסיפור לעם המול הזה? אבל אני רוצה להגיד לך שגם הזוג ששיחק זה הזוג שהקפטן שהם שם מראש, אז אני חושב שבכל מקרה זה הזוג החזק שלהם שהיה משחק. אז הם שיחקו טוב מאוד, שתי הבנות הטורקיות. אחת מהם יש לה סרב ממש חזק, וגם הילדה הצעירה הזאת. גם הכל ממש חזק. שתיהן מכות חזק, שחקניות טובות מאוד. ולרה, רציתי לשאול שאלה קצת יותר כללית. את לא כל כך משחקת הרבה תחרויות של בוגרים. כמו שלי לפעמים, למרות שאני יודע שיש את הגבלה על נשים בכמות התחרויות, אני לא בטוח אבל שאת מגיעה אפילו לכמות הזאת שמותר לך. יש סיבה שאת עדיין משחקת הרבה נוער ויחסית לא הרבה בוגרות? כן, שנה שעברה לא כך שיחקתי תחרויות, כי גם הייתי פצועה בחצי שנה ראשונה, עצרתי בכלל, אז גם איבדתי את הביטחון עם הזמן. ועכשיו אני מדרגת 50 בנוער, והמטרה שלי זה... להגיע באזור ה-20 ואז לשחק את כל המיין דרו של הגרנד סלאמים ואחר כך אני אהיה עם ראש נקי לשחק את הבוגרות באמת וזאת הכוונה בעצם מתחילת אפריל לשחק יותר בוגרות. זאת אומרת שגם השנה בתחילת השנה תתמקדי בעיקר בנערות ולא בבוגרות? לא בדיוק. אני חושבת שאני אתחיל לשחק יותר בוגרות אבל אני אשלב, זה בטוח. רוצה לספר לנו קצת על ונצואלה? היה מאוד מרגש, הרבה רגשות עברו בשבוע לפני ושבוע אחרי. כבר בדקה 99 אמרו לנו, וואלה, קחו את הפיזה, לכו מפה, לכו בשגרירות. אבל האמת היא שאני כבר הרמתי ידיים והמאמן שלי אסף ימין הוא הפסיק להם, חבל על הזמן, הוא הגיע גם עד השגרירה ופשוט כאילו, לא יודע, מצץ לה את הדם ובסוף היא הסכימה ונכנסנו והיינו כך מאושרים וזה היה באמת חוויה מדהימה, מדינה מדהימה, אנשים מדהימים כאילו יש שם מלא יהודים ומלא יהודים שבאו לראות אותי ואין שום כאילו מלחמות נגד יהודים ובעצם אוהבים, מכבדים מאוד את היהודים ואת הנוצרים ואת המוסלמים, אין שום בעיה שם. פשוט לא אוהבים ישראלים. אבל קיבלו אותי בידיים מאוד חמות, כולם. שאלות? נכון. כן, אני מקווה שאני לא מסתכלת את הפשע מחשבים. תודה רבה. עמוס ושוחר, נכון.